ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי, שבו אני מדברת על חרדה ודיכאון. אם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, לחצו עכשיו על הכפתור להירשם כמנוי. והיום אני רוצה לדבר על למה חשוב לדבר על חרדה ודיכאון ועם מי. אז אם אתם חווים חרדה ו/או דיכאון, בדרך כלל אתם לא תרצו לשתף את זה עם אף אחד, ואתם מאוד תתביישו בזה ותנסו להסתיר ולהראות כאילו הכל בסדר. אבל זה שאתם מסתירים את זה ממש לא תורם למצב, ודווקא הופך אותו ליותר גרוע. כי אתם מפרידים את עצמכם מאחרים. אתם שמים את עצמכם בתחושה שאתם פחות טובים, או שאתם מקולקלים או חלשים, ואז אתם בעמדת נחיתות. ובמצב כזה מאוד קשה לצאת מדיכאון וחרדה. אתם נמצאים בתחושה שאתם שונים מאחרים, ואולי שונה זה יכול להיות מגניב, אבל כשאתה מרגיש שונה וחלש, אז אתה לא רוצה להיות שונה. ובגלל זה אני מאמינה שכן צריך לדבר על זה, ולשתף אנשים מסביבכם בתחושות שלכם של החרדה והדיכאון. כי אתם החלטתם בראש שלכם שאנשים לא יקבלו אתכם, ושאתם צריכים להסתיר את זה מהם, וזה לא נכון. האנשים מסביבכם בוחרים להיות מסביבכם, כי הם אוהבים אתכם, והם יקבלו אתכם ויבינו אתכם, וירצו לעזור לכם. אבל אתם צריכים לשים לב את מי אתם משתפים. קודם כל, תבחרו לשתף את האנשים שיש לכם קרבה רגשית איתם. לדוגמה, אם יש לך חברה שבדרך כלל אתן רק יוצאות למסיבות ביחד, אז פחות הייתי ממליצה לשתף אותה. עדיף לשתף חברים קרובים שיש איתם חיבור רגשי ושאתם לא מרגישים מהם בדרך כלל ביקורתיות. ואם אתם משתפים אנשים שהם בדרך כלל אנשים מאוד דאגניים, אז תדאגו לתווך להם את זה בעדינות ולהסביר להם מה זה בדיוק. כי אם הם ייכנסו ללחץ, זה יכול להלחיץ גם אתכם. ותגידו להם גם מה אתם צריכים מהם. זה ייתן להם דרך לפרוק את הדאגה שלהם. אתם רוצים לייצר לעצמכם סביבה שמבינה ותומכת, כזו שאתם יודעים שאם אתם חווים התקף חרדה ואתם רוצים ללכת הביתה, אז האנשים מסביבכם יבינו ויקבלו את זה ולא ישפטו, יבקרו. התחושה הזו שאנשים מקבלים ומבינים אתכם תוריד מהלחץ ומתחושת השונות, שהתחושות האלה הן כמו דלק לחרדה ודיכאון. והשחרור הזה יאפשר לכם להתרכז בטיפול שלכם ובשיקום. עכשיו, לפעמים אנחנו מתחילים לדבר באופן קבוע עם החברים או המשפחה על התחושות הקשות שאנחנו עוברים ועל כמה רע לנו וכמה אנחנו סובלים, ואנחנו מדברים על זה כל יום כל היום. והחברים או המשפחה שלנו מנסים להכיל אותנו, אבל זה יכול להיות להם מאוד קשה, והם יכולים להגיב בחוסר סבלנות. אז כן, תשתפו את החברים והמשפחה, אבל תזכרו שהם לא המטפל שלכם. הם רוצים לעזור לכם ולתמוך בכם, אבל לשמוע כל היום כמה רע לבן אדם שקרוב אליך, זה לא קל. אנשים שבוחרים לעסוק בתחום הטיפול מוכנים לשמוע את כל הדברים האלה, והם יודעים איך להפריד את עצמם ולהיות סבלניים. אנשים שלא בחרו לעסוק בטיפול לא יודעים להפריד את עצמם, והם יכולים להרגיש תסכול וחוסר אונים מזה שהם לא יכולים לעזור לכם, והם רק ממשיכים לשמוע כל היום כמה רע לכם וכמה אתם סובלים. אז אתם כן צריכים לפרוק את הרגשות שלכם החוצה, כי אם תשאירו אותם בפנים הם רק יתגברו. אבל אתם צריכים לדעת עם מי לשתף. ההמלצה הכי טובה זה לשתף את זה עם מטפל, אבל אם מסיבה כלשהי החלטתם לא להיפגש עם מטפל, אז אתם יכולים גם לכתוב יומן ולשתף שם את כל מה שאתם מרגישים. זה יכול להיות יומן כתיבה או יומן מוקלט, מה שנוח לכם. או שאתם יכולים לשבת מול מראה ולספר לעצמכם. זו גם שיטה. לדבר את זה החוצה מאוד עוזר להקל ולפרוק את התחושות. עוד דבר שאני ממליצה, גם אם אתם נפגשים עם מטפל וגם אם לא, זה למצוא מישהו שגם חווה את מה שאתם חווים, ושניכם מבינים את התחושות אחד של השנייה. ולשתף אותו או אותה ברגשות ובתחושות שלכם. כדאי שזה יהיה מישהו אופטימי לגבי היציאה מהמצב. כי אם תדברו עם מישהו שחושב שהמצב הזה נשאר ככה לנצח, אז זה לא יעזור לכם להרגיש יותר טוב. אתם צריכים מישהו שגם מתמודד עם זה וגם בתהליך לצאת מזה, ומאמין שאפשר לצאת מזה. ככה תוכלו לתמוך אחד בשנייה ולחזק אחד את השני, ובזמנים קשים שתרגישו ממש רע, תוכלו לדבר איתו והוא יבין בדיוק מה שאתם מרגישים. וזה כבר יגרום לכם להרגיש יותר טוב, וייתן לכם הקלה שיש מישהו
שמבין מה עובר עליכם. וכשהוא ירגיש לא טוב, אז הוא ישתף אתכם. וזה ייתן לכם תחושת משמעות ופרספקטיבה נוספת על מה שאתם חווים. אתם לא חייבים להיפגש ולדבר כל יום. זו חברות שמבוססת על תמיכה הדדית, ואתם יכולים לקבוע את התנאים שלה. זו יכולה להיות חברות וירטואלית שכוללת רק הודעות, או אולי שיחות טלפון, מה שמרגיש לכם. והתמיכה הזו תחזק אתכם, ותיתן לכם את התחושה שאתם לא לבד. ואתם לא עוף מוזר, ואתם לא האנשים היחידים בעולם שחווים את זה. כמו שאומרים, צרת רבים חצי נחמה. אז אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק ותגיבו. את מי אתם בוחרים לשתף במה שעובר עליכם? ואם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, זה בדיוק הזמן. תחצו יירשם כמנוי, וניפגש.